תודה שאתם איתנו, שלום, שלום, מה נשמע, מה העניינים? אתם בבית הערב, איזה יופי, אתם איתנו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. זה לא מובן מאליו בעינינו שהגעתם אלינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, איתמר בן גביר. טוב, מה אתה מנגן לאנשים, אתם בבית הערב, כאילו איפה הם צריכים, איפה אנשים יהיו? איתמר, זה גג כאילו, זו בדיחה, זה סוג של גג כאילו. לא הבנתי את זה ככה. אתם בימין, אין לכם הומור, זה מה שמפריע לי כל הזמן. זה אנשים בבית, חוץ מעורכי דין שעובדים כאן. מה נשמע? עובד כמה שלום איילה. ברוך השם, לא רואה אותה כמעט, אבל עסוק בדברים חשובים. יפה. מגן על חרדים שחוטפים מכות, מגן על מתיישבים שחוטפים מכות. מה עם שמאלנים שחוטפים מכות? אתה לא מגן עליהם? אני כבר אמרתי בטוויטר, מישהו שאל אותי, ואמרתי שאם זה שמאלני ציוני, אני מוכן. יפה. אוקיי. מתן פלג! נשמע, ערב טוב. מה קורה? בסדר, אני לא רגיל שאני בפינת השמאלני, דרך לכל את זה. השמאלני המוכה והפקן. מה הולך? בסדר, אני תקופה כל כך מטרידה במערכות, בחברה, בהכל, אז אני מוטרד, אני אומר לך את האמת, מסתכל על הכל. אזרח מוטרד. על הילדים שמטפסים על הקירות, ועל ההורים שמטפסים על הקירות, ועל הפוליטיקאים שמטפסים אחד על השני, ואני מודע. ננסה לטפל בעניינים במהלך השעה הקרובה, נקווה שנצליח להגיע לאיזשהם פתרונות. נקווה. טוב, תראו, אנחנו מפוצלים גם לתל אביב בגלל הקורונה, יש מרווחים. אהלן חבר'ה בתל אביב, דינה דיין! שלום, שלום. מה קורה במצפה? מה נשמע? כרגיל, מצפה עיר ירוקה. כן? הכל בסדר, דינה? הכל ירוק, כן. בסדר, אוקיי, טוב, תודה שהצטרפת אלינו. ויהודה לשלזינגר, יהודה, מה נשמע? איזה יופי, באת היום בכתום, מתאים לך. זה מפתיע, היום החלטתי כתום, היום החלטתי לגוון. כן. ככה ש... למה כל שבוע אותו דבר? מה קורה, הכל בסדר? אז מה, זה השיטה, הדבקת אותנו ושלחת אותנו לתל אביב? לא, עוד לא פתחנו את החשבון הזה, מה, הייתם בבידוד בגללי? לא. כן, תודה רבה לך. אני לא. מה זה לא? לא הייתי. הייתי על הקשקש. יהודה כן, יהודה כן. טוב, אני מצטער. את אורי זקי כנראה גם הדבקתי, אז יצאת בזול. יהודה, בוא, לא צריך כל הזמן להתלונן. הדבקת, הדבקת. החרדים האלה כל הזמן מתלוננים, ואתה פה על תקן החרדי, אז תרגיע. בסדר, טוב, רבותיי. תשלח לי את קלגסי המשטרה. יפה, ונדבר גם על זה כמובן, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם. יאללה, בואו נתחיל, מה יכול להיות? הגל הראשון שבו היינו מאוחדים, לצערי הפעם לא היה לנו רוב בכנסת להמשיך מדיניות אחראית. אני אומר ביושר, ללא סרק, ללא כחל וסרק, הפופוליזם ניצח ואזרחי ישראל הפסידו. אנחנו הפקנו את הלקחים מהיציאה מהסגר הראשון, ואני מקווה שגם אחרים בבית הזה הפיקו אותם. טוב, בוקה ומבולקה היום בכנסת, במובן שהרבה מתחים והרבה לחץ, וכל הממשלה הזאת הולכת על קרי תרנגולת במקרה הטוב. יהודה, בוא נתחיל איתך, מה אתה אומר, מה קורה? היית היום בכנסת? לא, לא, לא הייתי בכנסת. אין סיכוי שאני אכנס לעוד שבועיים בידוד בגלל המקום הזה. צריך להבין שבכנסת, יש עד עכשיו נדבקו שם יותר מ-51 אנשים נדבקו בכנסת. וואו. יש גם שלושה שרים וכמה ח"כים. אני צריך את זה, אני רוצה לצאת החוצה מהבית. תראה, הממשלה ביומיים האחרונים מתאפיינת בריבים בלתי פוסקים. כל מי שמסתכל מהצד אומר, לא יכול להיות שזאת ממשלה ביחד, שזאת ממשלת אחדות, ושזאת ממשלת חירום שאמורה לטפל בקורונה. זה פשוט קטסטרופה. ניסנקורן נכנס באוחנה, ביבי מאיים על גנץ, גנץ מאיים על ביבי. רגב נגד זוהר. בקיצור, זה מאומה בלתי אפשרית. באמת, התחושה שאתה מדבר עם אנשים בכנסת היא שזה המושב האחרון. שהשנה הבאה היא בוודאות, היא שנת בחירות. אם לא במרץ, אז שלושה חודשים לאחר מכן. כן, ואחרי כל אלה, קודם כל, אני מאמר שלא יהיו בחירות. אתם יודעים למה לא יהיו בחירות? כי בנט עולה בסקרים. בנט עולה בסקרים, ביבי לא רוצה. זה רוטציה לדעת. לא רוצה בחירות, לא יודע, אני חושב שיהפוך את העולם כדי שלא יהיו בחירות וכדי לא לתת לבנט את ההובלה. אבל דבר אחד צריך לומר על מה שקרה היום בכנסת, וזה העניין הזה של ההצבעה של בנט ושל מתן כהנא עם יאיר לפיד. עכשיו, יש לי ביקורת על נתניהו, אתה יודע את זה מצוין, ולא פעם ולא פעמיים אני אומר אותה. ואחרי שאני אומר את הדברים האלה, להצביע ליאיר לפיד, היום נחצה קו אדום. היום נחצה קו אדום, כאשר נפתלי בנט מצביע ליאיר לפיד, אז כל החששות, שהרבה מאוד שנים אנשים אומרים, הוא ילך עם לפיד, הוא בן ברית של לפיד, זוכרים את 2013, מתרחשים
נגד העיניים שלנו. תראה, הליכוד צייץ חתרן, נשאר חתרן, בנט החליט הערב לפרוש סופית מגוש הימין ולהמליץ על יאיר לפיד שאמר כי בכוונתו לעקור 100,000 מתיישבים מיהודה ושומרון לתפקיד ראש הממשלה. מי שפירק את ממשלת הימין בשביל ברית האחים ימליץ על השמאל בשביל ג'וב. בנט אומר שזה ספין. יהודה. הם כל שבוע מצביעים בהצבעות אי אמון. למה סמוטריץ' לא הצביע היום? אבל זה היה עם פרופיל מאוד גבוה הצבעה הזאת, אז כל שבוע אולי הם מצביעים אי אמון שאנשים לא דיברו עליו, אבל היום כל המדינה דיברה על הדבר הזה, וכשבנט מצביע ליאיר לפיד לראשות ממשלה, זה גם אי אמון קונסטרוקטיבי שממליצים על ממשלה חדשה. זה לא אי אמון רגיל, יהודה. נכון, אני מסכימה, ינון. אי האמון הזה לא בדיוק גרם לזה. ידענו עוד לפני, ידענו כבר בצהריים, בני גנץ הודיע. זה לא אי אמון שעכשיו באמת הצעד הפוליטי היה בסדר. שלזינגר, לא הייתי מאמינה בערך שלי. למה סמוטריץ' לא הצביע? למה סמוטריץ' לא הצביע? שבנט ילך עם לפיד. אפשר להשוות בין בצלאל. קודם כל זה לא דבר שהוא מופרך כי הוא כבר קרה בעבר. ואם מסתכלים על קואליציות אפשריות, זו הקואליציה אפשרית. חברים, אני מופתע ממכם. אתם אנשים בתקשורת, אכלתם כל כך הרבה ספינים, גם בן גביר. די, לא מתאים לך ליפול בכל... יהודה, אני רק שאלה, למה בצלאל, תן למתן להביא להגיד, כן. למה בצלאל? קודם כל, אני לא חושב שאפשר להשוות בכלל בין נפתלי לבצלאל, בשום דבר. זה בדיוק העניין. בצלאל הוא איש ברזל, עם אידיאולוגיה מאוד מאוד ברורה, והוא מאוד מאוד עקבי, והוא אדם ערכי ומצפוני מאוד. ונפתלי, מה שלא יהיה, הוא פוליטיקאי, זה גם בסדר. תראו מה איילת שקד אומרת היום ברשת ב', אנחנו לא שייכים לשום מחנה, אנחנו מייצגים אלטרנטיבה שלטונית לימין. לדעתי, בפעם הבאה אנחנו צריכים להמליץ על בנט לראשות ממשלה, הוא יכול וצריך להיות ראשות ממשלה. לא להאמין. כל האמירות האלה מתנקזות... הם אומרים את זה כל הזמן. עזוב, יהודה, כל האמירות האלה מתנקזות לדבר אחד. רק שהם ליצו כבר. שהם יכולים לחבור בסופו של יום לברית של לפיד ושל השמאל, וזה יכול לקרות. נו, בוא נגיד את האמת. אתה יודע מתי אני יודע אם זה נכון או לא נכון מה שאתה אומר? אם הוא ובצלאל ילכו ביחד. אם החתונה הזאת תחזיק מעמד בבחירות הבאות, אז לא. הוא לא יוכל ללכת עם מאיר לפיד. כי בצלאל לא יישבר. בצלאל... אבל אם יש שם גירושים... בצלאל סמוטריץ' אומר את זה בשיחות, שזה לא יקרה, לא ייתן לזה לקרות, לא ליברמן, לא לפיד, יש שם כל כך הרבה בקיעים. שאלה אם בצלאל יהיה ברשימה. יש שם כל כך הרבה רצון של כל אחד מהם. לא, אבל השאלה, נכון, השאלה עם האיחוד הלאומי, בואו נראה את הנשיא, הנשיא גם דיבר היום, בואו נראה קטע מהדברים שלו, בסדר? יאללה, בואו. המשטרה מנהלת ברגעים אלו ממש את אחת המערכות המורכבות בתולדותיה. מנו מפכ"ל עכשיו. כבר שנתיים מתנהלת מדינת ישראל ללא תקציב. עסקים קורסים, שיעור האבטלה גבוה, הגרעון גדל והמערכת הרפואית קורעת תחת נטל התחלואה. העבירו תקציב עכשיו ואפשרו למשק הישראלי את היציבות הבסיסית לה הוא כל כך זקוק. אסנת מרק, חברת הכנסת מהליכוד, מצייצת: הנשיא ריבלין בנאום פוליטי הזוי שגרם לי לטעות האם הקדנציה שמתקרבת אל סופה עושה לו חשק לחזור לפוליטיקה. יש מספיק מפלגות מדף עם כל מיני לשעבר, אם אולי מישהו מהם רוצה לקשט את הרשימה עם נשיא לשעבר. אני חייב לחזור לאותה בדיחה שאני אומר כל הזמן בנוגע לריבלין. הוא הנשיא היחיד שכשאזרח ישראלי אומר נשיאנו האהוב, חושבים שהוא מדבר על דונלד טראמפ ולא על רובי ריבלין. הוא כל כך לא ייצוגי, והוא כל כך לא מאחד את העם. השמאל אוהב אותו. השמאל גם עכשיו אוהב את יאיר ברקוביץ'. אז מה? אין לזה שום דבר. הוא כל כך לא מאחד. יאיר ברקוביץ' יחליף אותו, כן, דינה. מה שהיה מאוד ברור בעיניי זה דווקא ההבדל בין הנאום של ריבלין לנאום של יאיר לפיד. יאיר היה תאבן, בכלל לא היה לו כוח לנאום, זה היה נראה כאילו בעל כורחו נואם. ובתכלס האופוזיציונר הגדול היום בכנסת היה נשיא המדינה, לא פחות. זה לא היה נשיא מאחד, אוקיי, אבל אי אפשר בלי בני גנץ, חברים. עוד תכף נגמר לנו הזמן של האייטם. בואו נראה את בני גנץ ונסגור איתו. כן, בבקשה. נראה לכם שאני אתן למישהו למנוע מהמדינה הזו להתנהל? נראה לכם שאני אתן למישהו למנוע מהמדינה הזו לחזור לשפיות ניהולית? היינו אמיצים כדי לומר לציבור שלנו שאין ברירה ובמצב חירום צריך להניח כל שיקול אחר בצד. אנחנו נהיה אמיצים גם להילחם בכל דרך על האינטרסים של כל אזרחי מדינת ישראל.
שינסה לגרור אותנו לתהום, ימצא אותנו, חוסמים אותו מלעשות כן. כל האופציות יהיו לשולחן, וכל החלופות השלטוניות ייבחנו. טוב, הוא עד כדי כך לא רלוונטי, שגם עכשיו לאייטם כזה, ראש הממשלה החליפי, תראה מתי הגעת אליו. הוא לא רלוונטי, הוא טרגדיה של המערכת. למה, למה? אבל תראה את החיוב. קודם כל צריך להגיד שני יאללה, דברים. יאללה, תגיד לי את החיוב. תלמד אליו זכות. אני אגיד ללמד אליו שני דברים. א', דבר ראשון, רואים שהיועצים שלו עושים עבודה טובה. הוא התחיל ללמוד, דבר באסטרטיביות, וזה יפה מאוד. ודבר שני, בוא נגיד כולם תודה. שהוא לא אומר שהוא צריך ללכת לשירותים לפני הדברים שלו. יהודה, בבקשה. אני חושב, יש, אם אני לא טועה במונח, אבא שלי אומר, אוטר גזוקט. אמר, בסדר, אז הוא אמר. אוקיי. אין לו שום כדור בקנה. מה, הוא יפרק את הממשלה, ולאן ילך עם התשעה מנדטים שלו? מה, הוא ימשיך, מה, האופציה היחידה שלו זה להמשיך בממשלה הזאת? הבנו. להגיע לרוטציה? אני חושב שהכל ברור. הבנו. כן, טוב, וייטר, בואו נמשיך. אני רוצה לברך את העסקים הקטנים, שבכל זאת, אתמול והיום פתחו את העסקים שלהם והתחילו לעבוד. אנחנו לא נקבל מציאות של שתי מדינות לעם אחד. מה יהיה איתו? אני לא מבין את הקטע. לא מבין את הקטע. מה עובר עליו? כן, בבקשה, דינוש, כן. לא יודעת, הריאקציונר, זה כאילו הבן אדם... לא יודע, אני באמת לא מבינה מה עובר עליו. אנרכיסט. זאת אומרת, הוא קצת... זה אפילו כבר לא אנרכיסט, זה ממש כאילו... בוא, אנחנו באמצע סגר, אנשים נרכבים בבתים שלהם, מתאמצים, עם ישראל מוכיח את גדולתו בסגר הזה, דרך אגב, כי בניגוד למה שנראה אולי בחדשות, הסגר עובד והתחלואה יורדת. והאיש הזה עומד בטלוויזיה ואומר לנו... זה לא הבעיה, אבל דינה, זה לא הבעיה, אינון, אם אתה מרשה לי רגע. הבעיה היא בתקשורת עוד פעם. אם משה גפני ואריה דרעי היו עומדים בישיבת הסיעה והיו אומרים לחבריהם, לקהל שלהם החרדים, אנחנו קוראים לכם לא לשמור על ההנחיות וללכת לבתי הכנסת, מה אתם חושבים שהיה פותח את המהדורה? מה קורה כשליברמן אומר את זה? זה פשוט מטורף. כלום. איזה פער עצום. דווקא בעניין הזה אני חושב שהבעיה היא לא בליברמן, היא זה שמצביעים לו. הוא לא כזה רלוונטי, אבל העובדה שבסקרים רואים אותו עינה ל-89 מנדטים, זאת האלומה בעיניי שאני לא מצליח להבין. 5 מנדטים אני מבין, יש לו את הגרעין הקשה שהוא סידר אותו כמו שצריך והם נאמנים, אבל עוד 4 מנדטים של מי? של מה? הוא יודע לספר סיפור. מה הוא מוכר? הוא יודע, הוא מוכר. אבל אתה יודע מה? אני רוצה להראות לך, קונטרול על דלית, אם שומעים אותי, אדם, תכניסו את אייכלר בבקשה, כן? אתה דיברת עם חרדים, חרדי היה אומר כזה דבר. בוא, אני לא יודע אם שמעת את אייכלר היום על הדברים שהוא אמר, ואנחנו נראה לך את הציוצים של שירית אביטן שהביאה אותם, והוא אייכלר, מדינת ישראל, לצערנו הרב, הולכת ומתרחקת יותר ויותר מהגדרתה כמדינה יהודית. ככל שחולפות השנים, הזיקה היהודית רופפת עד כדי שכחת שבת, איבה לתורה וטוב לקודשי ישראל. תמשיכו בבקשה את הציוץ הבא. את מי שהפרו את הנחיות הסגר בחגים ומהלל, היהודים שכן נשארו נאמנים להשם אלוקי ישראל למצוותיו, לתפילה בבית הכנסת, לשמיעת שופר כדת וכדין, קיבלו החלטה ברורה להמשיך את החיים היהודים תוך כדי הסגר שנגזר דווקא בימים הנוראים. מי שצריכים להתבייש אלו אותם שליחי השלטון והממשלה שיצאו במהלך החג לפוגרום אכזרי שלא זכו כמותו ברשעות וברוע לב, היכו ילדים קטנים, השתוללו בחמת זעם וגרמו להתקהלות והפצת הנגיף הרבה יותר מכל קבוצה אחרת באוכלוסייה. עכשיו בבקשה, אדוני יהודה, כן, שאתה מדבר על כל מה שקורה במגזר החרדי, תסביר לי מה זה הטרלול הזה, מה זה הטירוף הזה. א' כל, אני לא ראיתי בטקסט הזה שהוא קרא למרד, כמו אביגדור ליברמן. הוא אמר שמה שהיה, אבל הוא לא קרא לאזרחים להפר הנחיות. ב', ישראל אייכלר צודק. מה שהציבור החרדי עובר במדינת ישראל, קודם כל לא רצו לעשות את זה באוגוסט, החליטו לעשות את זה על החגים. איך החרדים מרגישים? דבר שני, איך המשטרה מתנהגת בהפגנות בבלפור? איך המשטרה מתנהגת ב-
בהפגנות של החרדים. אתם ראיתם את התמונות של הילדים הפצועים שהוא העלה? אתם ראיתם את כל הסוסים ואת כל האנשים שמתחפים? האנשים האלה לוקחים חופש לעצמם. לא, אני לא מקבל את זה. לא מקבל את זה כשזה שמאלני, ואני לא מקבל את זה כשזה חרדים. אני לא מקבל התפרעויות, ואני לא מקבל הפרות. לא מקבל את זה. אני אמרתי לך שאלה לא ראתה אותי בכל המועד. אתה יודע למה? כי קיבלתי טלפונים. פעם אחת ילד שכל הפשע שלו, כל הפשע שלו שהוא עומד באזור שיש התקהלות, רץ עליו שוטר עם דלי, זורק עליו פטיש. הוא לא עשה כלום? לא עשה כלום. לא עשה כלום. אין, יש סרטון של זה עוד לפני, לא עשה כלום. למחרת בבוקר, אני מקבל עוד טלפון. כל האנשים עברו שם במקרה. רגע, לא מקרה, רואים חרדים. יש סגר, יש מגפה. יש מגפה, תפסיקו עם הטירוף הזה. אז מי שמפר סגר צריך לקצח אותו, להרביץ לו ולפוצץ אותו. אז אפשר לנסות להרוג ילדים. אין גיבוי לשוטרים שצריכים להתמודד עם ההפרות האלה, בין אם זה בבלפור ובין אם זה בירושלים. מה? שמרביצים לילדים? מה זה לא צריכים להרביץ? אם זה הילד שלך, אתה משתגע, אתה משתולל. הטיעון הנכון, שלא יהיה איפה ואיפה. המשטרה צריכה לנהוג באותה יד, בין אם זה בחרדי, או בין אם זה באנרכיסט. עכשיו, דבר אחד, אני מבין את הטיעון, את הטיעון הדתי העמוק, החרדי, אני יכול להבין, כי ברגע שמקדשים את ההפגנה יותר מאשר את הזכות להתפלל, אז זה יוצר עיוות של הצדק, וזה מה שצריך לגנות. דינה, כן. אני חושבת שמאבדים פה באמת פוקוס. זה לא יכול להיות שהחרדים עושים מה שבא להם, וזה לא יכול להיות שאנשי הדגלים השחורים עושים מה שבא להם. יש פה מדינה, צריך שיהיה פה חוק. אייכלר... של הדגלים השחורים לא מרביצים לילדים? ולילדים החרדים מרביצים. אני מסכימה, אבל מה הם עושים? שלזינגר, הם לא צריכים להיות ברחוב. הם צריכים לשבת בבית בימים האלה. בדיוק כמו שכל עם ישראל יושב בבית, ככה גם רוצים לשבת בבית. אתם נותנים גיבוי לאלימות, אתם נותנים גיבוי להתפרעויות ולהפרות סדר. אתה נותן להם גיבוי. לא, אתה נותן להם גיבוי. אתה מגן על המשטרה שמכה... לא, אתה נותן. אתה נותן גיבוי למשטרה להמשיך להרביץ לילדים חרדים. זה מה שאתה עושה. חס ושלום של הזינגר. הילדים האלה צריכים לא להפר את הסגר. וגן הניצב. וגן הניצב. רגע, סליחה. גן הניצב שדחף ילד מוגבל עם הראש של... מי צייץ? טוב, שלזינגר, אני מתנצל על הסתימת פה הזאת, אני אדבר עם הקונטרול אחרי השידור. אני שמח לבשר לכם, אומר ראש הממשלה... סתימת פיות, קלאסיקה. בדיוק, אתה מבין? לא מצא חן בעינינו מה שאתה אמרת פה. ראש הממשלה מצייץ, אני שמח לבשר לכם שהממשלה אישרה היום פה אחד את הסכמי השלום ההיסטוריים בין ישראל לאיחוד האמירויות. הלו, שלום, עשינו שלום. בסוף השבוע אני שוחחתי עם ידידי נסיך הכתר של איחוד האמירויות, השייח מוחמד בן זאיד, הזמנתי אותו לביקור בישראל, הוא הזמין אותי לביקור באבו דאבי. עבר, פה אחד, כולם רצו. זוכרים מה שהיה פה? בלגנים, אין, לא הראו את החוזה, כן הראו את החוזה, כן הסכם, לא הסכם, F-35, לא, יאללה, בא לכנסת, דבר, אף אחד לא מדבר על זה, אין שום מזכור. וזה מה שמטריד, וזה מטריד מאוד. השאלה היא מה קרה מתחת לשולחן, אחלה, אבו דאבי, נלך כולנו לבתי המלון המפוארים, ונעשה חיים. ואני עדיין שואל, מה מדינת ישראל נותנת? למה לא מספרים לנו? לא, אז יש לך, יש הסכם. ההסכם הזה כן, פורסם, מה אתה רוצה? אין משהו מתחת לשולחן? לא. בטוח? כן. פה אני מסכים ולא מסכים. אני לא בטוח. אני מסכים, כי אני גם חושב שיש פה מהלך שלא שלום תמורת שלום, אלא שלום תמורת שקט תעשייתי. יש לי בעיה עם הריבונות בהר הבית, יש לי בעיה עם הכיבוש השקט של הרשות הפלסטינית ביהודה ושומרון, ויש לי בעיה עם זה שיכול מאוד להיות שעכשיו ככה לא נוכל להקוד את החמאס ובאיזשהו שלב נצטרך. יחד עם זאת, בהסכם הזה לא כתוב שתי מדינות לשני עמים, וזה דבר שהוא דרמטי וחשוב, כי גם השמאל ניסה לומר שכן יהיה. כן, יהודה. אז זה גם, זה הישג. כן. יש משפט אחד חשוב שטבע אותו כבוד הרב היקר אלון מזרחי. טיימינג, תזמון זה עניין של טיימינג. זה בדיוק מה שקרה פה, זה מה שקרה פחות או יותר לנתניהו. הוא הביא הישג מדיני, היסטורי, חסר תקדים, אבל זו תקופה שאנחנו כולנו לא חושבים אפילו לעלות על מטוס. אז הוא פשוט נפל פה בעניין הזה, אבל אסור לקחת לו את הקרדיט מהמהלכים המדיניים העצומים האלה. אגב, היום הגיעה ספינה חדשה ראשונה מדובאי, מסחורות מדובאי, מה שנקרא... מישהו יודע מה היה בתוכה? מה היה? מה אני יודע מה היה? זהר. עומר אדם, המון עומר אדם קטן כזה. אני רוצה אבל להעיר עוד משהו שחשוב בהסכם הזה, שזה רבין הרי לא הצליח להבין כל ההסכם שלו, כמה הוא חלש, כמה השמאל הוא חלש. בהסכם הזה...
מדובר גם על חינוך. והאיחוד האמירויות, הם אומרים, הם יחנכו לשלום. נכון, נכון. והשמאל, הוא ויתר, הוא לא רצה לגעת בחינוך. חד משמעית. בניגוד לפלסטינים, ששם מדינת ישראל לא קיימת בספרי הלימוד. נכון. טוב, רבותיי. במזרח ירושלים. תודה לכם על הפתיחה. אנחנו קצת פה ושם הייתה רמת קול, זה לא מקובל אצלנו, אבל אנחנו נעבור על זה כרגע בשתיקה. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, נאכל משהו, נשתה ונחזור. תודה, אוהב דקל, ביי. תודה שעזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך בבקשה. כשהעליתי לפני החגים את ההצעה שלי להקמת ועדת חקירה פרלמנטרית שתבדוק את העיוותים והקלקולים במערכת המשפט, אמרו לי בליכוד שהעיתוי לא מתאים, כי ראש הממשלה עסוק בהסכמי שלום עם איחוד האמירויות, והבטיחו להעלות את ההצעה מיד אחרי החגים. אז אחרי החגים הגיע, פרשייה רודפת פרשייה ופרסום רודף פרסום, ואני מצפה מהליכוד להניח את ההצעה להקמת ועדת חקירה כאן ועכשיו. אני כמובן אצביע בעד, כי אני לא מתעסק בפוליטיקה, אלא במהות. טוב, בצלאל חק מצוין, אבל איתמר, בוא, זה לא יקרה, לא? נו, מה, אנחנו לא יודעים מה המצב? לא, קודם כל זה לא יקרה, זה לא יקרה בגלל חוסר אומץ של כל מיני גורמים בליכוד. בצלאל כן מתעסק בפוליטיקה, אבל הוא עשר, הוא עושה עבודה נפלאה בנושא הזה. ואני חייב להגיד, בוקר טוב אליהו, אני ראיתי את החשיפה של עמית, באמת, כל מילה שם, והעניין הזה של הסתרת מידע, ואני מייצג אחד... על החקירות של נתניהו. בנצי גופשטיין, נכון. שמסתבר שהוא, התחלנו לנהל משפט, ואומרים לנו בפרקליטות, כל החומרים נמצאים, ואז חודש, חודשיים, שלושה, ארבעה, חצי שנה, שנה, פתאום נזכרים, יש עוד חומרים. איתמר, זה פשוט בדיחה קצת. מטילים עליהם, רגע, דינה, מטילים עליהם תעודת חיסיון. למה זה בדיחה? אם איתמר שומע אותי, נו, זה ממש בדיחה הדבר הזה. דינה שנייה, עושה את זה כל היום. 40 שנה אתם בשלטון, תן לי רגע להגיד משהו, אדון בן גביר. 40 שנה אתם מנהלים פה את המדינה, ולא מפסיקים להתבכיין, בלי הפסקה. הדבר הזה שנקרא חמולה או החונטה של בית המשפט, בכלל המערכת המשפטית עם הקשרי משפחה שם, כל הסיוב, כל הדברים הנוראים שאנחנו רואים יום יום בפריפריה, בתוך מערכת נוראית, אתם לא עושים כלום. עכשיו זה טיפה מדגדג לכם, כי האנשים שלכם קצת נפגעים. כלום. 40 שנה ישבתם עם הילד שקד, הייתה שרת המשפטים, בדיחה, אתם בדיחה. דינה, אני חושב, אני חושב שהתבלבלת בשם, לי קוראים איתמר בן גביר. תני לי חודש להיות שר משפטים, חודש מתוקה להיות שר משפטים, תאמיני לי, תקומי לישראל אחרת. אין לי מושג איך תמיד השמאל אוהב להגיד 40. איתמר, אתה גם נמצא שם, ואתה אנשים חזקים שם, אתה... אני נלחם בזה. טוב, מתן, מתן, בבקשה. אני רוצה להגיד כמה דברים. קודם כל, 40 שנה זה מספר שהוא עזות. זה האמת. אין פה לא, אפילו אנטי ביבי אין פה. זו האמת. ואם עכשיו האחיות שלי מהקשת הדמוקרטית עומדות לצידי ואומרות את אותו דבר, דיינו. אני רוצה להגיד משהו, אני רוצה להגיד שני דברים. קודם כל, אני באמת חושב שהקשת המזרחית זה חבורה של טרמפיסטים, גם על נחל האסי, בוודאי על ההפגנות האנטי-ציוניות האלה. אבל דבר אחד כן דומה לאנרכיסטים האלה, הקשת המזרחית זאת אידיאולוגיה אנטי-ציונית, כי היא מדברת על כאילו יהודים ממוצא ערבי. הם לא בעד מדינת לאום יהודית במדינת ישראל, זאת קשת פוסט-ציונית עם אידיאולוגיה אנטי-ציונית, ואין להם בכלל מה לחפש בשום מקום. אתה עושה טעות עכשיו. אני מגנה את התופעה הזאת מכל וכל. זו אותה טעות שאתה עושה עם מערכת המשפט. היא נולדה, היא חממה שנולדה באוניברסיטת תל אביב. זה גועל נפש, ואני מכיר המון אנשים מבית שאן, שלא רצו אותם בכלל, פשוט אין מספיק ארגוני ימין, רק רגע, אין מספיק ארגוני ימין. מה זה טעות? שאלה אם מה שהוא אומר זה נכון. מה זה טעות? כל מה שאני אומר זה נכון. זה שהם התלבשו על מחב, הם לא, בנחל אסי, בכלל לא ידעו מי הם בכלל. הם כמו אגודה לזכויות האזרח, הם הגיעו והם מנסים להשתלב ומנסים לתפוס את זה. יהודה, אתה רוצה להוסיף לדיון הזה? מי שיפה של מה שאני אומר. כן, תשמעו, הסיפור, התחלתם בעניין של הכסף, זה פחות מפתיע אותי, אבל יש סיפור הרבה הרבה יותר מרכזי וגדול בסיפור של ההפגנות האלה, שקצת נדחק הצידה. כל הבעיה שלנו עם הגל השני, ואני שומע את זה המון מהעולם החרדי, התחיל בהפגנות. ולא בגלל שזה כן ביבי או לא ביבי, לא מעניין אותי, תפגינו נגד ביבי, הכל בסדר. התקופה הייתה בעיה, אתה שומע מהעולם החרדי, שכל אי הציות להנחיות בגל השני, אומרים לך רק שם קוד אחד. אם אלה בהפגנות מותר, גם לנו מותר. כשאתה נלחם במגפה, כשאתה נלחם על תודעה ציבורית, איך אתה מכיל כללים על ציבור, אתה חייב שזה יהיה אחיד. ומהבחינה הזאת, יש מנהיגי המחאה הזאת עצמה, פשוט גרמה לפשע נוראי. אוקיי, טוב, בואו נמשיך. מציאץ.
זהבה גלאון, אין מצב שאתם הולכים להפגנות ואין לכם זמבורה. ואפשר כל כך בקלות להפוך את הפלאפון לזמבורה. איך עושים את זה? תורידו את האפליקציה, דרגו ובעיקר. תגידו, מה קורה לאנשים האלה? ריבונו של עולם, זה האליטה שאת מדברת עליה, גברת דיין? זה האליטה כאילו? כן. אלה האנשים שמובילים את השמאל, כאילו? אני עוד פעם אומרת לך, אבל בסוף אין פה ערכים. תקשיב רגע, אתה מסתכל פנימה ואין פה באמת משהו אמיתי. יש פה כותרת גדולה שקוראים לה רק לא ביבי, שהמשמעות שלה זה תחזירו לנו את המדינה שגנבתם לנו. זה מה שיש פה, זה מה שעומד לא מאחורי נכון, הדבר הזה. לא נכון, יש פה זהבה גלאון, מנהיגת השמאל, שמתעסקת בזמבורות. שפעם, איך יותם זמרי כתב היום נפלא? פעם השמאל היה נלחם על שטחים, נלחם באלימות. עושה זה, היום זמבורה, זה הרמה, זה ההידרדרות. אני רק צייצתי השבוע ציוץ, דינה, שאני רוצה לשמוע. מה זה מתבאסת? אני אומרת בצורה... דינה, אני צייצתי השבוע ציוץ שאני רוצה שתתייחסי אליו, אני אמרתי שפעם חשבתי שהשמאלנים אינטליגנטים, בסוף התברר לי שהם סתם היו פשוט אשכנזים. בבקשה, תגובתך. לא, אני מסתכל... ינון, אתה מגלה את הפנטריות שלך, אבל אתה... אתה ראית גם, שמעתי אותך היום בבוקר עם בן כספית, והוא מקשקש שם ומלהג שטויות שאין להם שום ערך, וכשאני מתקנת אותו ברמה עקרונית, אז הוא אומר לי שאני סתום את הפה, וכאילו השתקות האלה, כמו שמשתיקים גם את המאבק של האסי. אני אגיד לך משהו, אגב, להגיד שאין אפליה, שאין אפליה בין אשכנזים ומזרחים במדינת ישראל, זה כמו להגיד שאין הומואים במגזר הדתי. זה אותו דבר, והמאבק לטשטש את זה ולהתכחש לזה יצליח באותה מידה. אפשר להגיד משהו על הזמבורות האלה של זהבה גלאון. אני הרבה מסתכל על המיזם הזה של הדגלים השחורים ורוצה להבין מה ההצלחה של הדבר הזה. אז קודם כל בוודאי שזה נכשל בכך שזה לא מצליח להעביר אף אחד... אתה מתייחס ברצינות לציוץ הזה? אני אגיד לך גם למה. אני אגיד לך גם למה. כי זה בוודאי לא מיזם שהצליח להעביר אדם כזה או אחר להצביע ככה או ככה. איפה זה כן מצליח? בהקשר שזה מצליח לפרום משהו בחברה הישראלית, כי כמובן, גם בעלי עסקים, רק שנייה, גם בעלי עסקים וגם אנשים דתיים אומרים, אם להם בבלפור מותר, אוקיי. אז גם לי מותר. ההצלחה זה התכנון, תשמעו טוב, אני קיבלתי עכשיו איזה תיק חקירה, אני חושב שזה מישהו רצה לדרוס וזה, וקיבלתי 160-180 מצלמות של משטרה שהם מכוונים על המפגינים, הם כל הזמן צילמו מפגין אחר. לא נעים לי להגיד, לא רוצה לפגוע באף אחד, חבורת מטורללים. כלומר, אתה רואה את האנשים שם, המצלמות מתפקדות בהם. כמו הזמבורות. הם מטורפים, הם מטורפים. אתה רואה, תאמין לי, אתה תראה את זה. וזה מה שפרם לך. זה לבית חולים, לאיתנים, לגיעה לשלוח את הדבר הזה. אבל זה מה שפרם לך פרם. תראו מה לעשות עם סירים, לשים אותם על הראש. ינון. מה? אני רק רוצה להגיד עוד משהו שקורה כאן, והוא קורה בשמאל, זה שאנשים כמוני, ויש רבים כמוני, איריס לאל, ובאמת, אתה רואה גם את הבנות מהקשת המזרחית, והני זוביידה וכו', שטיפה לא מוכנים ליישר קו עם מה שאומרים אנשי השבט הלבן, אנחנו חוטפים עכשיו חבל על הזמן. ואנחנו ממש מאוימים, ואומרים לנו, תזכרו. השבט הלבן אסטרואידי. לא נתקפל. השבט הלבן אסטרואידי. אם החוטפת, תגידי להם שאת חברה של בן גביר, ואוי ואבוי להם, אני אשמור עלייך. פרסומות, בבקשה, תודה. ביי, שלום, להתראות. תודה מלאנו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. ביישוב יצהר לא אהבו את הנחיית המח"ט לאפשר כניסתם של ערבים ליישוב בניגוד לנוהל הקיים שם בעשרות השנים האחרונות. לכן החליטו כמה פעילי ימין לעשות מעשה, והציבו בכניסה ליישוב שלט המזהיר הערבים מלהיכנס ליישוב. השלט מזכיר את אלפי השלטים הפרוסים ברחבי יהודה ושומרון, המזהירים יהודים מכניסה לשטחי A הנמצאים בשליטת הערבים. אוקיי, טוב, אני חושב שהכי טבעי להתחיל איתך, מר בן גביר איתמר, עורך הדין בן גביר, מה... מה הגינוי? תגנה אותם, תגיד שהם לא בסדר, תגנה את אנשי יצהר. לא, עזוב את השלט, שנייה, עזוב את השלט. הגיע לשם רופא לפני כמה זמן, ערבי, לטפל במישהו. לא אהבתי, עזוב, לא אהבתי, אבל... וואלה? כן, לא אהבתי. לא אהבתי, נו, מה, צריך להגיד את האמת, אבל... למה? כי אני לא בקטע הזה, אבל... מעניין. מה, זה חדש לך? לא, אתה מרמב המצביר, זה פה לא, ניצנים מה? של מרד. לא, לא, לא מרד ולא נעליים. אני לא בעד לא לאהוב ערבי כי הוא ערבי, נקודה. אבל א', באמת הם עשו כאן איזשהו גימיק שכולם מדברים עכשיו על הצביעות וכן הלאה. ומזכיר לי עכשיו שאנשים אמרו, רגע,
אבל השלטים האלה ברשות, גם ערבים ישראלים לא נכנסים, אז זה בסדר, זה לא גזענות. ואני זוכר איזה תיק שהיה לי, של איזה בחור שאמרו, הוא לא יכול להיכנס לקבר יוסף כי הוא יהודי, הוא נכנס ועצרו אותו והגישו כתב אישום. אני הלכתי למחסום, צילמנו שם, וכל ערבי ישראלי שרצה להיכנס, נכנס. זה גזענות נגד יהודים, ובמדינת ישראל מותר להיות גזענות נגד יהודים. אגב, באמת, ערבי ישראל נכנסים חופשי לג'נין, קונים. נכון, נכון, לא חוקי אגב. לא חוקי. אבל נכנסים, זאת עובדה, ולא חופים את החוק. בוודאי. עכשיו, בעניין הזה, אם זאת פרובוקציה, כדי לעניין את הציבור הכללי במדינת ישראל, היה נכון יותר לכתוב פלסטינים. מה לעשות? אני יודע שבדופן הימנית של הימין הכללי בישראל, לא אוהבים את המילה פלסטיני, כי אין עם פלסטיני. יחד עם זאת, יש אוכלוסייה מאוד גדולה שמזוהה כפלסטינים, ולכן אם זו פרובוקציה, היותר נכון לכתוב פלסטינים. דינה. דינוש. אני נגאלת לראות, זה מגעיל אותי השלט הזה. אני לא, זה כמו בבת עין, אותו סיפור. יש הבדל, יהודים לא יכולים להיכנס לשטחים מהפלסטינאים, וגם ערביי ישראל כנראה לא בקלות יכולים להיכנס לשם, בקלות, בגלל בקלות. שהם מסכנים בקלות, את החיים שלהם, לא זה בקלות, המצב. אבל הם צריכים פשוט לנסוע עם האוטו. שנייה, רגע. ברוך השם שאנחנו לא כמוהם, ואפשר להיכנס ליישוב יהודי בלי חשש ללינץ', ברוך השם, ובדיוק ביום הזה אפשר להגיד את זה. זה גועל נפש לעשות את האפליה הזאת שרופא ערבי ישראלי לא יכול להיכנס ליישוב. זה נכון. לא, תבדילי בין זה לבין השלט. ביישוב יצהר, אני לא שומע אם אתם שומעים אותי. אתם שומעים אותי? כן. כן. יופי, ביישוב יצהר יש כמה אנשים בודדים, ממש בודדים, שמסתובבים משתי כליות. כל שאר היישוב הזה בערך תרם כליה תרומות אלטרואיסטיות. הלוואי, והיישוב הזה היה עולה לכותרות ומקבל את אותו סיקור אוהד על הדבר המדהים והמטורף וחסר תקדים הזה, מאשר על איזה פקקת שלט אחד. גרים שם אנשים, צדיקי יסוד עולם, ושום שלט פייק או כל דרי כזה, אז איך? זה שום, פייק? שום איזה פרובוקציה בשקל 90 לא תשנה. אוקיי, אם זה פייק, המלאכים, סבבה. המלאכים, מקבלת את זה, אבל זה פייק? את ישלים את המשפט הזה? את המלאכים שגרים ביצהר. תודה. זה פייק? יהודה, זה פייק? אף אחד לא אמרתי. זה לא מעניין אותי. אני רוצה שנדבר על תרומת הקריה שלהם. אני מקבלת את מה שאתה אומר ביחד. אני רוצה שנדבר על תרומת הקריה שלהם. זה גימיק. אפשר לא לאהוב את זה, אבל זה גימיק. אני לא אהיה כמו כל התקשורת. אתה לא יכול להגיד אבל שזה פייק, שבאמת אם ערבים לא יכולים להיכנס ליצהר. דינה, לא תגררו אותי. את כל זמן השידור... אז הם תורמים כליות גם לערביי ישראל, אבל לא... תמשיכו ככה, אל תפסיקו לתרום. חמשת האנשים היחידים עם שתי כליות יתרמו גם את יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד פנה לראש הממשלה בנימין נתניהו בדרישה לבטל את מינויו של תת-אלוף במילואים אפי איתם ליושב ראש יד ושם. לדברי לפיד, איתם אינו יכול להתמנות לתפקיד מכיוון שבתקופת כהונתו כמח"ט גבעתי בתחילת שנות ה-90 התנהלו שני משפטים נגד לוחמי החטיבה באשמת התעללות בפלסטינים. איתם לא הועמד לדין, אך ננזף בידי הרמטכ״ל. במכתבו לנתניהו כתב לפיד, מי שננזף בידי הרמטכ״ל על התעללות באוכלוסייה אזרחית, אינו יכול לכהן בתפקיד שסמליותו רבה כל כך בעיני העם היהודי. ואני חושב שמאוד חשוב שאפי איתם יהיה יו"ר יד ושם. אני חושב שהמקום הזה היסטורית נשלט על ידי השמאל, וצריך לעשות גם שם שינוי. יש לזה השלכות מאוד משמעותיות על התודעה שלנו ועל הסיפור ההיסטורי שלנו, ויש לזה משמעויות על התמונות שמוצגות ולא מוצגות ביד ושם, ויש מחלוקות בדברים האלה על הזיכרון, כמו שראינו שיש פה מדינות עם אג'נטות שונות, גם על הזיכרון שלנו בתוכנו יש כל מיני מחלוקות, ואני חושב שצריך גם פה, אם אנחנו שולטים, אז בבקשה לשנות. שתי דוגמאות למה אתה צודק. הראשונה, פאבל פרנקל, המנהיג במרד גטו ורשה, של אצי, ואף אחד לא יודע מי הוא. בגלל לחץ ציבורי יש תמונה קטנה שלו ביד ושם, וכמובן החיבוק של המופתי להיטלר. תמונה שלא מופיעה ביד ושם. הישיבה שלהם ביחד, הם לא תלו את זה ביד ושם, זה דבר מדהים. ולא פעם ולא פעם, אגב, גם תורמים אמריקאים פנו ליד ושם, וזה עדיין לא קרה קדושת הפוליטיקלי קורקט. ואגב, לגבי אפי איתם, זה גם לא טיעון לגיטימי. אם מישהו היה אומר, תראה, יש לאפי איתם רק תואר שני במדעי המדינה ויחסים בינלאומיים, ולא בחקר השואה, אז אולי היה פה טיעון. אבל הטיעון בגלל מה שהוא עשה כמחת, זאת בושה וחרפה, זה לא ענייני, וכן, צריך רענון. לא, לא, זה הרבה יותר מבושה וחרפה, כי מה שקורה כאן זה דבר הכי נלא שיכול להיות שמשווים. הרי מה למעשה יאיר לפיד אומר? תראו, יש את העניין הזה של הנאצי ושל השואה, אז אתם נותנים לאפי איתם
אז אתם נותנים למישהו, הוא אומר נאצי, אבל הוא אומר דומה במעשים שלו או משהו כזה. הארץ היום הייתה צריכה לזעוק ולצעוק. ההשוואה הזאת, הרמזים האלה שיאיר לפיד משדר, זה רמזים אומללים. אני חושב שאת צריכה לקום כאן זעקה, כי זה זילות של 6 מיליון יהודים שנרצחו בשואה. כן, תל אביב, אנחנו איתכם. ינון קפרה, בוא, אני אגלה לך סוד. אפי איתם לא יהיה יור יד ושם. בוא. למה? זה במסגרת חוסר היכולת שלכם לעשות כלום. וגם בזה לא תעשו כלום, ואתם תתקפלו כמו גדולים. זה נכון. חותמת לך על זה. זה נכון. בוא, אני נביאה. היא צודקת. זה כאב. היא צודקת, אבל זה אמת. זה האמת כואבת. יהודה? נכון. לא, אין לי מה להוסיף מעבר למה שחברים... הוא רוצה שאלצ'ולר... אני בעד. שאלצ'ולר, איך מי, קוראים לה... מי, יאיר לפיד? לא, יאיר לפיד רוצה ש... איך קוראים לה מור? עדי. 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 עדי, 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 תהיה יור יד ושם. לא יודע, זה קצת מינוי, קצת מינוי מוזר, לא? עדי אלצ'ולר, יור יד ושם. אני יכול להגיד לך משהו עליה? קודם כל, אני חושב שלזרוק את השם שלה לתוך דיון פוליטי, זה לא בסדר, אני במקומה הולך ומגנה, מה אתם מכניסים אותי בכלל? היא אדם מאוד מאוד ערכי, שמע, היא בת 33, היא זאת שהזדה את כנפיים של כן, קרמבו. כן, אבל מה הרלוונט? זיכרון, מה... לא יודע. זיכרון בסלון. זה, זה היא עשתה את זיכרון כן, בסלון? כן, בשלה. היא אדם אוקיי, מאוד בנתי, ערכי, בנתי. היא צריכה להדליק אוקיי. משואה. זיכרון אבל בסלון. אבל לזרוק אותה, כן. אבל קודם כל היא לא צריכה להיות לדעתי. לא משנה אם נרצח יהודי אחד, או שניים, או אלף, הדבר הזה חייב להיות ברור שאין סיכוי שבן אדם יקום ויחליט לרצוח שוב פעם. הוא רצח אותי, את הילדים, את התלמידים שלו, אלפי אנשים ששבורים וצריכים להקים את עצמם, וזה לא בית פיזי מבלוקים שאפשר עכשיו לקום ולבנות. זה חיים שלמים שנהרסו. המניע הרצח היה היותו יהודי. זה הוא בעצמו אמר. אני רק הזכרתי את מה שהוא אמר, את מה שהמחבל הזה אמר. טוב, עוד דיון בבג"ץ היום, עכשיו זה על הרב שי אוחיון שנרצח אחרי מה שהיה עם עמית בן יגאל, זכרו לברכה, שהחליטו לא להרוס את הבית של המחבל וגם לא לעשות על זה דיון נוסף. אתה רוצה לפתוח? כן, למה לא? בדיוק דיברתי על זה עם הלל ביטון, הכתב המשפטי שלכם. אמרנו דבר, אני חושב שהוא נכון. הרי מה עושה כאן השופט הנשיא החיות? היא עשתה דבר יפה, היא אמר, יפה במרכאות, היא אומרת, אני יהנדס כאן את פסקי הדין. אז היא לא נתנה דיון נוסף, כן, זה הכעיס מאוד את הימין, אז הנה היא הולכת לזרוק לנו איזה ליטרת בשר, ושמה את סולברג ואת וילנר מול מזוז, שלערכתי, מיטב ערכתי, יהיה כאן רוב של 2-1 לקבל את ההחלטה להרוס, אבל יש כאן איזשהו מסר. אתה רוצה לקבל החלטה בבגץ? הנסיעה, תעשה הרכב כזה, תעשה הרכב אחר, זה לא אמור להיות ככה. בגץ צריך להיות מורכב משופטים עם אג'נדה ציונית, יהודית, לא נעים לי להגיד, בני מזוז לא, לא בתוך אומר, הדבר הזה. אבל מה שאיתמר אומר, הוא כואב מעוד מקום, והוא שמדיניות המלחמה בטרור של מדינת ישראל עוברת בבגץ. שום איש ביטחון, שום נבחר ציבור, כן? לא יכול להחליט. שופטי בגץ הם אלה שצריכים להחליט על, על, על מה מרתיע מחבלים. זה דבר כל כך לא נורמלי. וכמו שהיא כתבה סיוון על מנתו של הרב אוחיון, כתבה במכתב שלה בצורה כל כך כואבת, היא כתבה, מי שמנע את ההרס של בית המחבל הקודם, איך הוא יכול לבוא ולומר שידיו לא במעל של הרצח הנוכחי הזה? שופטי בגץ עם החלטות שלהם מכשירים רצח של יהודים, וזה נורא והיום. אוקיי, טוב, בואו, תל אביב, נשמע אתכם באייטם הבא, בואו נמשיך בבקשה. את קיבלת עכשיו את כל הנרות שבת שלנו, למה עשית את זה? הגברת הזאת. טוב, לא יודע, זה אירוע בבית חולים הדסה, מישהי ערבייה, קיבטה את הנרות של שבת, לא יודע, אני חושב שפיטרו אותה וכאלה. מישהו רוצה, אתם מכירים את הסיפור הזה? מישהו רוצה להתייחס? פיטרו אותה על הדבר הזה? כן, קיבטה נרות שבת. לא, למה לא, אם זה היה מפטרים, להוסים לאיזה יהודי, איזה יהודי היה עושה דבר כזה, איזה יצהרניק, היה עושה דבר כזה הפוך, היה הורס קוראן או משהו, היו זורקים, היו עוצרים אותו. אבל איך אתה יודע שזה קרה? על השלט אמרת מקודם שזה מזעזע, על כיבוי נרות לא מזעזע אותה. איך אתה יודע שזה קרה בסדום? לא, אבל כאילו האישה הזאת היא בטח אישה קשת יום. לא סתם, לא סתם. מה הקשר? עובדת בתור מנקה. מה הקשר? לא באמת. אני לא יודעת מה זה. אם מותר לה לפגוע בעם היהודי. אני לא יודעת מה היה שם. טוב, אוקיי. נשמע לי קיצוני. טוב. יהודה? אני מרגיש שכאילו אנחנו קצת, כל דבר נורא נורא קטן הופך לאיזשהו פיל מאוד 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 גדול.
בואו, גם לא ברקוביץ' וגם לא הזמבורות של זהבה גלאון כרגע מטרידים את הציבור הכללי. יש לנו קורונה, יש לנו כלכלה. אני לא מבין אתכם. טטיאנה סוסקין, צעירה ציור שהרגיז את המוסלמים. היא ישבה 2.5 שנים כי זה הרגיז ופגע ברגשות דת. באה כאן מישהי שפוגעת בציבור שלם בבית חולים. זה בסדר, זה כאילו קטן, זה לא קטן, יהודה. זה חמור מאוד. יאללה, איתמר, אז אני איתך, סגור. אחלה, סבבה. אז בואו... נעתי אותך. שכנעת, אתה רואה, אין לי עמוד שדרה. שכנעת, ככה. קדימה. איתמר, כן. טוב, בשבוע האחרון באמת הצגתי לא מעט צעירים חרדים שהרביצו להם ופגעו בהם סתם בגלל שהם חרדים. ולהפתעתי, רבים מאנשים שאני מחשיב כאנשי ימין עם אג'נדה ציונית יהודית, באו אליו, אמרו לי, מה אתה מגן עליהם? מה אתה שומר עליהם? אני מגן עליהם כי אני מגן על הילדים שלנו, חרדי, כמו ילד חילוני, כמו ילד דתי-לאומי, יש לו זכויות אזרח. אני מעריך שוטרים, אוהב שוטרים, אבל אם שוטר מרביץ לילד, זה קו אדום. דינה. בשבוע הבא יעקב אשר, יושב ראש ועדת חוקה, הולך לעשות דיון בנושא שכל פעם חוזר לכותרות, שלשכת עורכי הדין בצורה מזעזעת ואולי אפילו מושחתת, מישהו צריך לבדוק את זה, פוסלת כמעט את כל עורכי הדין החדשים שמסיימים את הלימודים שלהם אחרי שהם השקיעו 4 שנים ומלא כסף. מישהו צריך להיכנס לתוך הסיפור הזה ולהפסיק את הבדיחה הזאת של מבחנים שאי אפשר לעבור אותם. מה זה הדבר הזה? תראו חברים, תקופת הסגר היא תקופה קשה מאוד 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 לכל משפחה, משפחה עם ילדים קטנים בכלל, הילדים על ההורים, ההורים על הקירות, כולם אחד בתוך השני. ואני יודע שיש המון משפחות שבאמת מאוד מאוד קשה להם אפילו לשרוד כיחידה אחת. בואו נשמור על סבלנות, בואו נאהב אחד את השני, בואו נחזיק מעמד, לא נקרא לשביתות, לא נקרא לחרמות, איכשהו נצלח את זה ביחד, הערבות הדדית היא מה שתבלום את הקורונה. תראו, אנחנו עומדים בפני גל הסתה שאני לא זוכר כמו מאז קום המדינה נגד הציבור החרדי. אתם רואים את הטוקבקים, אתם שומעים. דרך אגב, גם קצת באשמתם, כל הסרטונים שיוצאים החוצה על הפרת ההנחיות היא בעייתית. אני מת מפחד לגבי מה שיקרה מפה בחודשים הקרובים. אנחנו רואים את זה מחלחל קצת גם לשוטרים שבהפגנות החרדים הם קצת משחררים רסן. מהצד השני, הציבור החרדי חייב לעשות חשבון נפש. אוקיי, רק אני אתקן, מישהו כותב לי, פלג לא מדייק לגבי הקשת, אכן יהודה שינה ויוסי יונה משכו לפוסט ציונות, אך לא סחפו ולא כל המזרחים בקשת שם הם פוסט ציונים. אוקיי, אבל הכל הדומיננטי כן, תודה שהוא... היה חילוק גדול שם בעניין הזה. טוב, רבותיי, תם הטקס, תודה שהייתם איתנו. ינון מגל, אתה רוצה לשחרר את התוכנית הזאת? תמתין. לפני שאתה נותן פה איזו המלצה לתל אביבים? מה אוכלים פה באזור? הכל סגור, מה אתה רוצה ממני? מה, תאכל רגל קרושה? זה שמה הבאת אותי לתל אביב? תאכל רגל קרושה. רבותיי, תודה שהייתם איתנו, תודה לאיתמר בן גביר, תודה למתן פלק, תודה לדינה דיין וליהודה שלזינגר, תודה לכם שם בבית. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9. עד אז שיהיה לכם המשך ערב טוב. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. די, צ'או, ביי, צ'או, להתראות, אוהב דקל.